לילה מסודר, לילה של סדר, קוראים לו ליל הסדר בגלל שהוא חייב להיות לפי ההלכה. יש לנו כמה מצוות בליל הסדר. לפני ליל הסדר אנחנו צריכים להכין כמה וכמה דברים. א', מצות. חייב להיות מצה עגולה. ליל הסדר לא אוכלים מצה מרובעת. למה? כי בליל הסדר אומרת הגמרא צריכה להיות מצה שעשויה לשם מצה. ושמרתם את המצות, אומר הפסוק, ושמרתם את המצות, אומרים חז"ל, מה זה ושמרתם את המצות? אתה חייב לעשות מצה שלשת אותה לשם עשיית מצה. כי אנחנו אוכלים בלילה הזה כזית מצה מדאורייתא, יש מצוות עשה מהתורה לאכול כזית, חייב להיות מצה עגולה, זאת רכה למשל, זאת מצה רכה, אפשר לקחת מצה רכה, אפשר לקחת מצה קשה, שניהם טובות, אני אסביר עוד מעט את המשקלים. בקבוק יין, זה יין עם אלכוהול, יותר טוב ויותר מודר זה לשתות יין עם אלכוהול למי שיכול. למה דווקא עם אלכוהול? כי המטרה של היין זה להיות בן חורין, שתרגיש בן חורין. ואם תשתה יין של מיץ ענבים, איזה בן חורין תרגיש? אולי הסוכר יעלה לך קצת. אתה לא תרגיש בדיוק בן חורין. מי שיכול. אני ראיתי פעם איזה אחד שרצה להיות גיבור, שתה שתי כוסות ראשונים מיין, חיפשתי אותו, לא מצאתי אותו. הוא היה על הרצפה זרוק, עד למחרת בבוקר לא זה. אז כמובן שהמטרה היא לא זה. מי שיכול לשתות יין, יודע שהגוף שלו יכול להכיל אלכוהול וזה בסדר. מי שלא, נשים, ילדים, דברים כאלה שקשה להם יותר עם אלכוהול, אפשר לשתות מיץ ענבים, בקבוק יין, ארבע כוסות לכל אחד. כמה גודל הכוס, מאוד חשוב, כמה גודל הכוס. לא לשתות מעט, מי שותה מעט יין לא יצא ידי חובה. הכוס צריכה להכיל לפחות 86 גרם. 86 גרם. זאת כוס, אני חושב שהיא מכילה 36 גרם, 86 גרם, אני לא יודע, צריך לבדוק את זה. כדאי מאוד לקחת כוסות לא גדולים מדי. כי אם אתה לוקח כוס גדול מדי, יש פוסקים שאומרים שצריך שהכוס תהיה, שאתה חייב לשתות את רוב הכוס עצמו. אם עכשיו יש כוס של 300 מילי, 300 סמ"ק, כן, לשתות עכשיו את רוב הכוס זה קשה מאוד. אז להכין להכין כוסות, פחות או יותר, שמכילות 86 גרם, 100 גרם, לליל הסדר. יש לנו פה מרור, המרור הוא חסה. מי שקונה חסה מהשוק צריך לדעת, הוא מלאה מלאה בתולעים. לא לקנות חסה מהשוק, אלא לקנות רק בחנויות שיש בהן חסה בגידול מיוחד. מי שלא הצליח להשיג חסה כזו בחוץ לארץ, לא מצליחים להשיג חסות כאלה, מורידים את הכלח, מורידים את החלקים הירוקים. פה הבעיה העיקרית זה בחלקים האלה. משתמשים רק בכלח האמצעי, שוטפים אותו טוב, ובדרך כלל נקים מחרקים. למי שלא יכול להשיג חסה בגידול מיוחד. אז יש לנו פה את הקרפס, את הקרפס שאנחנו, שזה לסלרי. בקערה צריך להיות לנו רגל, זרוע, כן? הרבה אנשים מתבלבלים. הכי טוב בזרוע זה לקחת זרוע של כבש, את החלק הקדמי של הכבש. יש כאלה שלא יכולים להשיג כבש, לוקחים של אוף. אבל הרבה מתבלבלים, שמים שוק של אוף. שוק של אוף זה לא זרוע, זה רגל. זרוע זה יד. אז מה שמים? כנף. כן? נזכור, לא להתבלבל. בקערה לא שמים שוק של אוף, שמים מי שיש אוף, שמים כנף של אוף. זה נקרא זרוע. יש לנו ביצה ויש לנו את החרוסת. אלו הדברים שיש לנו בקערה עצמה. אמרתי מים, סליחה, יין, ומה עוד יש לנו? פחות או יותר מתחילים את הסדר. כדאי מאוד. המצווה אולי הגדולה ביותר בלילה הזה, והגעת לבנך ביום ההוא, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי במצרים. אני שמעתי הרצאה מרתקת, קוראים לה מרוץ הלפיד, של כמה מרצים מדהימים, זה אחת ההרצאות המרתקות ביותר ששמעתי בחיים שלי. מה הסוד של עם ישראל, ש-3,300 שנה, אנחנו אומה ותיקה, אבל מה ש... לפני 2,000 שנה אבותינו עשו בליל הסדר, אנחנו עושים בדיוק אותו דבר. אנחנו לא משנים כלום. אולי השתנה הלבוש קצת, הבתים השתנו, סגנון הישיבה השתנה, אבל הפעולות שאנחנו עושים אחד על אחד, מה שעשה סבא של סבא של סבא של סבא שלי, כשבית המקדש היה קיים לפני 2,000 שנה, וסבא של סבא שלו לפני 1,000 שנה קודם לכן, אני עושה אותו דבר. הסוד הוא העברת הלפיד מאבא לבן. אנחנו, מערכת היהודית, היא מערכת מדהימה ומסודרת שדואגת להעביר את הלפיד מאבא לבן. האבא מעביר לבן בצורה מדוקדקת ומדויקת את מה שקרה לפני 3,300 שנה. לא רק זה, הוא מעביר לו גם את מעמד הר סיני. מתי זה קורה? בדרך כלל, בליל הסדר. בורא עולם ציווה כל אחד ואחד. הוא ידע שיום אחד יהיו גלויות לעם ישראל, ויבואו ילדים לעולם שלא הכירו את מה שהיה קודם לכם. כן? שלמדו במקומות לא טובים, בבתי ספר לא דתיים, שלא לימדו אותם מה זה יהודי, לצערנו הרב. והתפקיד שלי בתור אבא עכשיו, להעביר את המסר לבן הזה.
יש בורא לעולם, בני אהובי. אין דבר שנוצר בלי בורא. כוס, מישהו ברא אותה, אותו דבר את הגוף שלי ברא אותה. בורא לעולם נגלה אלינו במעמד הר סיני. לא לאחד, לא לאיזה נביא, באיזה מערה. שזה הרבה אומות ככה אומרים. זה התגלה אליו בכנרת, ההוא התגלה אליו באיזה מערה, ההוא בבניאס והוא במפלי הניאגרה. לא. מעמד הר סיני, 3 מיליון יהודים עומדים בהר סיני, ובורא העולם נגלה אליהם כבל עם ועדה. ובאוזניים שלנו שמענו, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. את זה אנחנו מעבירים לילד. כדי שהילד שלי יישאר ערנים, זה המצווה הכי חשובה בלילה הזה. אני עושה להם הרצאה שלמה לילדים, אני שם את כל הילדים, עושה להם הרצאה שלמה. עושה להם את זה בסטנדאפ, בצורות וחיות, ומכת מצרים, מכת דם, והרוב וכינים, והם מרותקים, וכמובן מי שיושב יפה ומספר, מקבל על זה תשלום מלא, את הממתק שמגיע לו. לכן זה מתחיל בצהריים. חשוב מאוד שהילדים ינוחו, כדי שאנחנו נוכל לקיים את המצווה, גם הגברים וגם הנשים. לנוח קודם החג, להיכנס ליל הסדר העננים, זה לילה די ארוך, לילה מאוד יפה, מאוד משפחתי, מאוד מאחד, אז כדאי מאוד לישון בלילה. חוזרים מהבית הכנסת, רבותיי, מתחילים את הסדר מיד, לא להתעכב, כי יש לנו הרבה זמן, ואת האפיקומן בסוף הליל הסדר אנחנו עושים לפני חצות לילה, שזה בערך ב-12:40, זה יש מספיק זמן, אבל אם אנחנו נתעכב גם בסיפורים וגם באכילה ובעוד הרבה דברים, אנחנו לא נספיק. לכן כדאי להתחיל את הליל הסדר. יש לנו סדר מאוד יפה שרשי כתב לנו, קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה, מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצה. קיצור ולעניין, סדר שאתה זוכר אותו פעם אחת, ואתה כל החיים שלך תדע איך עושים את ליל הסדר. קדש, מתחילים קידוש. כולם חייבים להחזיק כוסות. זה לא כמו קידוש רגיל, שבו המקדש עושה קידוש יום השישי ויחולו השמיים בארץ וכולם שותים. כולם מחזיקים כוסות. למה? כי יש מצוות שתיית 4 כוסות. בלילה הזה יש מצוות שתיית 4 כוסות, כנגד 4 לשונות, והוצלתי והצלתי וגאלתי והבאתי, שזה 4 לשונות גאולה, כי זה קדם אנחנו שותים 4 כוסות של יין להרגיש את החירות. סברי מרנן, מתחילים בקידוש, כל אחד מחזיק את הכוס, נהגו שכל אחד מוזג לחברו. כלומר, כדי שאני ארגיש בן חורין, כל השנה אני מוזג לעצמי, אין לי משרתים, אין לי עבדים, אין לי כלום. אז פעם אחת בשנה תרגיש שאני אפנדי, שבאים ופנקים אותך. אז כל אחד מוזג את הכוס לחבר שלו. לפי רבותינו המקובלים, כדאי שבמרכז הקערה, מרכז השולחן, תהיה קערה מלאה במים, כדי שבין שתיית כוס אחת לכוס שנייה, נעשה שטיפה במים האלה. יש כאלה שנוהגים ככה, אנחנו נוהגים קערה מלאה במים, מכניסים את הכוסות כולם לתוך הקערה, שהם יעברו שטיפה בין כוס לכוס. סברי מרנן, כולם מחזיקים כוס מלאה. שימו לב רבותיי, כמה הלכות הכי חשובות בלילה הזה. הכוס צריכה להיות מלאה עד הסוף, אוקיי? חייבים כל אחד ואחד לשתות מינימום 50 גרם. מינימום 50 גרם. חוץ מאנשים חולים, חולה חלילה סכרת, יש יין ללא סוכר. צריך למצוא את זה עכשיו, כן? ציליאק, כל חולי הציליאק למיניהם, שהשם ישלח להם רפואה שלמה. יש היום, המערכת ברוך השם התפתחה, יש היום מצות כוסמין, או סליחה, שיבולת שועל, שעשויה משיבולת שועל לחולי ציליאק, שלא יכולים לאכול גלוטן. הבנתי שבשיבולת שועל האחוזים של הגלוטן מאוד נמוכים, צריך להכין את זה קודם הפסח, זה קצת יותר יקר, אבל אפשר להשיג את זה בהחלט. מתחילים את הזה. שימו לב, לכתחילה, צריך לשתות רביעית. כל אחד ואחד מבני הבית, גבר ואישה, כל מצוות ליל הסדר, גבר ואישה שווים. אין שום הבדל ביניהם. כשאני אומר הלכה, זה גם גבר, גם אישה. כולל ילדים מתחת לגיל בר מצווה. ילדים מתחת לגיל בר מצווה, אצלהם רק זה תלוי בגיל שלהם, כמה יש להם את החוכמה בינה ודעת להבין מה הם צריכים לעשות. אז זה לגבי ילדים. צריכים לכתחילה לשתות 86 גרם. אני ממליץ לכם לקחת כוס של 100 גרם. למה? זה עוזר לך קודם כל לדעת כמה שתית. אם תיקח כוס, כמו כוס פלסטיק כזאת, היא מכילה 180 סמ"ק. כן? אם אני עכשיו שותה בכוס הזאת, אני לא יודע מתי זה 86 גרם. אז אני שותה חצי כוס, שתיתי, לא שתיתי, זה יבלבל אותך. וזה גם לא מעודר לפי ההלכה, כי אמרתי לכם, יש עניין שהכוס, לשתות את רוב הכוס גם. אז לכן כדאי מאוד להשיג לקראת ליל הסדר. היום בפלסטיקה שיש היום אפשר לקנות כוסות חד פעמיים יפים לקראת לכבוד החג, שמכילים 100 סמ"ק. לכתחילה גבר ואישה צריכים לשתות 100 גרם. אם למשל אתה לא יכול לשתות יין 100 גרם, עדיף שתשתה מיץ ענבים, העיקר שתשתה 100 גרם. כן, סליחה, 86 גרם.
86 גרם, 86 סמק יותר נכון. מי שלא יכול 86 סמק, מספיק לו 50 גרם. אבל פחות מ-50 גרם, מי ששתה, למשל, שתה בלגימה אחת 20 גרם, ועוד לגימה 20 גרם, ועוד לגימה 20 גרם, לא הגיע ל-50 סמק, לא יצא ידי חובת כוסות. לכן, אני חוזר, שתיית כוס, כל 4 כוסות, 86 גרם מינימום, זה לא הרבה. זה ממש לא הרבה. זה חצי כוס כזאתי, פחות אפילו, זה 180, כן, 180 גרם, זה 180, חצי כוס כזאת, זה לא הרבה. בלגימה אחת לשתות, לגבר ואישה, ומי שלא יכול גם 86 גרם, ישתה גם 50 גרם, אבל לא פחות מ-50 גרם. עכשיו שימו לב רבותיי, השתייה חייבת להיות בהסיבה. בלילה הזה, בורא עולם רצה שאנחנו נהיה בני חורין, כי אנחנו באמת עם ישראל הם בני חורין אמיתיים. הם בני חורים בדעת, אתה תראה בכל מקום שתגיע לעולם, ישראלי לא יכול להיות פועל, הוא ישר נהיה מנהל, הוא שוטף כלים שלושה ימים במסעדה, הוא כבר אומר רגע, אולי נפתח מסעדה שם, שבוע אחרי זה יש לו מסעדה חדשה. לא יכול להיות פועל, הוא בן חורים בנפשו, הוא תמיד חייב להביע דעתו, אם היה אפשרות לעשות פה 107 מיליון מפלגות, היה פה 7 מיליון מפלגות. כל אחד אם היה אפשרות לעשות עוד מפלגה ועוד מפלגה, היו עושים מפלגות. למה? עם ישראל זה עם בן חורים, זה עם חופשי, זה עם שחייב. הוא לא יכול להיות עבד, הוא שולט, הוא בן חורין. אז חז"ל ציוו עלינו בלילה הזה להיות בני חורין. לכן אנחנו חייבים לשתות את כל 4 כוסות בהסיבה. הסיבה במילים של הרחוב כמו אפנדי, כמו קינג. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שאנשים לא יודעים מה זה הסיבה. רוב האנשים עושים הסיבה ככה. אתה רואה אותו יושב גב עקום? זה לא הסיבה, זה סגולה לכאבי גב. אין לזה שום קשר להסיבה. אתה מרגיש בן חורין עכשיו שאתה יושב ככה? תראו, אני עכשיו יושב קצת בהסיבה, אני נשען על יד שמאל, אני חצי הסיבה, נוח לי ככה. הדוגמה הקלאסית להסיבה זה ספה, קורסה. יש קורסאות עדיין, שפעם היו, פעם לפני שנים רבות, קורסה שיש לה ידית אחת שאתה נשען עליה, ואתה שוכב עם הרגליים לצד שני. לא יודע אם יצא לכם לראות קורסה כזו, כן? קורסה, יד אחת יש לה ידית, את הידית הזו שנשענים עליה, ובצד, זה פושטים רגליים לצד השני. יש קורסאות כאלה, עתיקות מאוד. פעם זה היה סגנון האכילה למלכים, לרוזנים ולאנשים המיוחדים. הוא יושב, שוכב לו, חצי שוכב על הספה, מגישים לו שולחן לידו, והוא יושב ככה ואוכל לו, בהתחלה הוא אוכל קצת פירות לפתוח את התיאבון, כל מיני מזטים לפתוח את התיאבון. היום אנחנו לא צריכים לפתוח את התיאבון, הוא פתוח כל השבוע, השתבח שמו לעד. אחרי זה מגישים לו כמובן את המנה הראשונה, המנה השנייה, המנה... אחרי, עד הכינוח השתבח שמולד. הרעיון הוא הכי יקרים, בהסיבה להרגיש פנן, להרגיש כיף. העצה שלי, כרגע אני לא יכול לתת לכם דוגמה קלאסית, לקחת את הכיסא, להפוך אותו לצד השני בזמן שתיית היין. להפוך אותו לצד השני, כלומר שהמשענת תעמוד לי פה. כשהמשענת עומדת לי פה, ואני שם קרית בצד הזה, כן, אני שם קרית בצד הזה, ואני נשען, אני אתן דוגמה קטנה. כן, ראיתי. הרגשתי יותר נכון. אני על הקצה. בסדר, עכשיו זה בסדר. אני עכשיו נשען, אתם רואים? סליחה שאני עושה את זה, לא יפה כל כך, אני עושה את זה רק כדי להראות, כן? אני עכשיו נשען על הצד, מרגיש בנוח. האמת, היה לי כיף עכשיו להמשיך את השיעור ככה. עם בירה טובה, לא, פסח אסור בירה, אבל עם איזה משקה טוב. אני עכשיו מרגיש חצי בן חורין כזה. הבנתם? הרעיון הוא, ואם אתה לא מרגיש ככה, לא הסבת. ולדעת השולחן ערוך, מי שלא הסב בשתייה של היין ובאכילה של המצה, לא יצא ידי חובה. לכן, חשוב מאוד לקנות, לא, זה לא הסיבה. זה סתם ישיבה עקומה. נוח לכם. אין שאלות עכשיו. אני יושב עכשיו, הופך את הידית, שם קרית, ונשען על הקרית, אפילו אפשר לשים רגל על רגל, עד שאני מרגיש בנוח. כלומר, אני שעון על צידי לצד שמאל, תמיד זה צד שמאל, גם אם אתה ימני או שמאלי זה לא משנה. לשען לצד שמאל, אומרים חז"ל שלא יקדים קנה לבשת, אני חייב להסתובב על צד שמאל. אני נשען על צד שמאל, משתדל להרגיש בנוח, אמרתי רגל על רגל זה עוזר מה שנקרא לישיבה, ואז אני שותה את היין, בבת אחת, כדאי לשים מפית נייר. למה רוב האנשים, אני רואה אותם, מפחדים שלא יתלכלך להם החולצה. הוא קנה חולצה עם התנין וכל הדברים האלה. הוא יושב,
הוא מפחד על התנין שלא יתלכלך לו, הוא יוכל לקנה את זה בטורקיה שמה, במבצע. אז הוא יושב על הזה, אז הוא צריך עכשיו להיזהר. לכן תשים מפה שתוכל לשתות. אז בבקשה, הסיבה בין גברים, בין נשים, אני לא חוזר עוד פעם להראות לכם את הסיבה, הסיבה חייבת להיות גם גברים, גם נשים, גם בשתיית יין וגם בכל אכילת המצה. לאורך כל דרך, כל ליל הסדר, כשאתה תשתה יין ותאכל מצה, תזכור יהודי יקר, גברת יקרה, אתם חייבים לעשות את זה בהסיבה. נשענים על צד שמאל, כדאי מאוד עם קרית, הופכים את המשענת לצד שני, מי שיש לו ספה, אני יש לי ספה, אני תמיד קופץ ראשון על הספה, זה הכי טוב בעולם. אתה יושב לך על הספה, מבסוט מהחיים, שותה לך את היין, אוכל לך את המצה, קיימת מצוות אכילת מצה ושתייה. קדימה. אז אנחנו עכשיו בקדש. קדש, סיימנו את הקידוש, רחץ, נטילת ידיים. כדאי מאוד לזרז את המשפחה. יש הרבה ילדים, הרבה זה תורות ארוכים, לזרז. מי שמזרז בליל הסדר, בעזרת השם יש לו, הקדוש ברוך הוא שולח לו מזומנים בזריזות. אתה רק תגיד את זה, תראה, כולם עפים לכיוון הזה. אז או שמי שלא, יש שם הרבה רווקים, תגיד להם, מי שמזרז בנטילת ידיים ובליל הסדר, הזירוז שלו, השידוך שלו יבוא בזריז, תראה, כולם משתבח שמול היד, מזדרזים. יש מצווה לזרז. נוטלים ידיים בלי ברכה. נטילת ידיים בלי ברכה. למה אנחנו נוטלים ידיים בלי ברכה? למה אנחנו בכלל נוטלים ידיים? אנחנו הולכים עוד מעט לאכול את הקרפס. הקרפס, הם הביאו לי פה קרפס. מה זה, זה? לא, זה לא קרפס. זה הקרפס, זה הסלרי, כן? את זה, השתבח שמו, לא כל כך נעים לאכול. בדרך כלל הולכים את הכלח, כן? טובלים אותו במים ממלח. מים ממלח. לזכור, הגברת צריכה להכין מים ממלח לפני שבת. בשבת אסור להכין גם מים ממלח. לקחת מלח, לא כדאי חומץ. אני אגיד לך למה חומץ. כי החומץ זה לא אחד משבעה משקין. מים ממלח יותר טוב. נכון שיש קהילות שעושות את זה עם חומץ, אבל גם אם אתה עושה את זה עם חומץ, תוסיף לפחות רוב מים בחומץ. בסדר? דווקא מים. דווקא מים, או מים ממלח או מים עם חומץ. למה? כי מים זה אחד משבעה משקים. בשבת אסור להכין ממלח. לכן כדאי מאוד, אסור להכין ממלח כמדיני שבת. אז האישה תכין את זה קודם השבת. כשאתה אוכל, כך נפסק בשולחן ערוך במסכת חולין. כשאתה מוכל עכשיו דבר שטיבולו במשקה, ענבים רטובים, תפוח רטוב, אפרסק רטוב, כל דבר שטיבולו במשקה, חייב לפני כן נטילת ידיים בלי ברכה. כן? עכשיו, אנחנו הולכים לאכול קרפס שטבול במים, לכן אנחנו חייבים ליטול ידיים בלי ברכה. אז להזכיר לבני הבית, נטילת ידיים קדש ורחץ, רחץ, נטילת ידיים בלי ברכה. הולכים, מברכים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו מצאתו בורא פרי האדמה, וזה קצת קשה פה להתאפק, אבל לא לאכול יותר מכזית, יותר מ-28 גרם. זה הדבר הראשון שאנחנו אוכלים היום. דרך אגב, עצה טובה ניתן לכם. כדי שלא יהיה לכם הרבה בלגן. אני, כל האורחים שמגיעים לפני ליל הסדר, לפני שאנחנו נוצאים לבית הכנסת, אשתי, או שהם לוקחים לבד, מוזגים להם לאכול. מוזגים להם לאכול. כדאי לאכול משהו קטן, לא, אין לחם כבר, לאכול משהו קטן לפני יציאה לבית הכנסת. למה? האוכל הראשון שאנחנו נאכל יהיה אחרי הרבה, חלק ארוך מאוד מהזה, שזה לקרוא את האגדה ועוד חלקים אחרים. אבל יכול לבוא מקרה שאנשים כבר יהיו רעבים, יגידו לך, יאללה, תגמור את האגדה, תגמור את האגדה, וחבל, תפספס את המצווה הכי חשובה בלילה. אז לתת להם לאכול לפני כן מעט, לא להתפוצץ, לאכול, כל אחד לא מצא, אוכלים ביצה, חתיכת בשר, קצת אורז, קצת ירקות, קצת פירות, כדי שנגיע לליל הסדר, לא נגיע מעורבים ולא נוכל לקיים את ליל הסדר כהלכתו. קדש ורחץ, בלי שאלות, בלי ברכה אחרונה. קדש ורחץ, קרפס, קרפס אוכלים פחות מכזית של סלרי וקרפס יחץ המסדר את הבעל הבית של ליל הסדר. יש לנו שלוש מצות, שימו לב, יש לנו שלוש מצות, הנה חתכו לנו כבר אחת. לוקחים את המצה האמצעית, יחץ, חוצים אותה לשניים, אחת מחביאים לאפיקומן. נוהגים להחביא את זה בבית, לא כאלה שגונבים. יש כאלה שנוהגים שילד גונב את האפיקומן, אסור להרגיל ילד לגנוב. לא מרגילים ילדים לגנוב. נוהגים שבעל הבית מחביא את האפיקומן, מי שמוצא מקבל פרס. אבל לא חס ושלום גונבים, לא מרגילים לגניבה. זה האפיקומן, שם את זה בצד השולחן, שומרים את זה לסוף הסעודה, עוד מעט נחזור לאפיקומן. הנה, הפרדנו בין שתי החתיכות, שמנו... החזרנו את המצות שלושתם חזרה, אפיקומן נמצא בצד. זה יחץ.
קדש אוחץ, כרפס יחץ, מגיד. מגיד זה מצוות סיפור יציאת מצרים. פה אנחנו מתחילים את קריאת ההגדה. חשוב מאוד. לא לקרוא אותה מונוטוני, משעממת, כי זה גורם לאנשים, יאללה יאללה תגמור את זה. צריך לעשות אותה מעניינת. איך תעשה אותה מעניינת? תקרא לפני כן. הספר כמעט הכי נפוץ אחרי התנ"ך בעולם זה הגדה של פסח. התנ"ך זה הספר שנתפס הכי הרבה בהיסטוריה. התנ"ך היהודי כמובן. כן? זה ספר שנתפס הכי הרבה בהיסטוריה. אחריו, ספר שנתפס הכי הרבה בהיסטוריה זה הגדה של פסח. הגדה של פסח, יש מאות ואלפים של סוגי הגדות של פסח, הם חידושים נפלאים ויפים. וחשוב מאוד שכל אחד ידע לספר את הסיפור. מה זה מכת דם, מה זה צפר דם, מה זה הרוב, מה זה קינים. דצה חדש באחיו שאנחנו זורקים את היין, שזה סודות נפלאים, אנחנו זורקים לסתרה אחרה, בגלל אנחנו שופכים את זה מיד בשירותים. נכון? יש לנו דם, צפר דם, קינים, הרוב, דבר שכין, דבר שכין, ברד הרבה, חושך, מכת בכורות, כן? 10 מכות. שהראשי תיבות שלהם זה דצה חדש באחר. יש בזה סודות נפלאים, שמות של מלאכים, זה... יש סדר שקורא הערים, זה כל שם שמה, זה שם של מלאך שירד מהשמיים והביא את המכות על זה. לכל דבר יש מלאך, אפילו על כל קינה וקינה יש מלאך שממונה עליה. והמלאכים שירדו למצרים והיכו את כל אותם המצרים, זה מלאכי חבלה, שהם בעצם שלוחיו של הקדוש ברוך הוא. אז אני מבקש מכל אחד, אבא ואמא, חשוב מאוד. בליל הסדר לעשות את זה יפה, לעשות, להסביר בסיפור יציאת מצרים. יש חלק בהגדה למשל, שתמיד כל שנה, אינו לא הוציאנו ממצרים, היינו אנחנו, בנינו, בני בנינו, עבדים עד היום בפרעה במצרים. וזה דבר שהוא פלא. מה? אם לא הייתי יוצא ממצרים לפני 3,300 שנה, עכשיו הייתי עבד במצרים? מה, אני פראייר שלהם? התשובה היא, רבותיי יקרים, יש אנשים שהם עבדים מנטלית. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא הוציא אותנו מאנשים עם מנטליות של עבדים לאנשים עם מנטליות של בני חורין. ויש אנשים שעד היום במנטליות שלהם עבדים. והקדוש ברוך הוא, אם לא היה עושה לנו את הנס הזה והוציא אותנו ממצרים, מהמנטליות של המסכנות הזאת, של העבדים, עד היום אנחנו ובני בנינו היינו במנטליות של עבדים, ואם אתם תסתובבו ברחבי העולם אתם תראו אנשים שעד היום יש בהם מנטליות של עבד. עבד, הוא מחכה רק להוראות, הוא לא יודע ליצור, הוא לא יודע לעשות, הוא לא בן חורין. עבד במחשבה שלו. מגיד, מספרים סיפור יציאת מצרים, מגיד, רחצה, עכשיו נטילת ידיים עם ברכה. עכשיו אנחנו הולכים לאכול לחם, נטילת ידיים בברכה. נוטלים ידיים כדתיים, אני רק אסביר נטילת ידיים. אחד, לוקחים ספל, כלי, חשוב מאוד שהכלי לא יהיה שבור מלמעלה. כלי נטלה, אם אתה לא נטלה, אתה יכול להשתמש גם בקוס פלסטיק. אין לך נטלה, אתה נמצא באיזה בית מלון במרכז העולם, קח לך קוס פלסטיק, אני בשדות תעופה שאני רוצה לאכול, ויש לי סנדוויץ' איתי, לוקח קוס פלסטיק, הולך, מבקש, קונה באיזה חנות קוס פלסטיק, ממלא, נוטל ידיים מקוס פלסטיק. 3 פעמים בצד ימין, 3 פעמים בצד שמאל, כשהמים נוגעים עד לפה, מגיעים עד לפה, עד לפה צריכים להגיע המים. לשים לב, גמרא אומרת, מי ששופך הרבה מים, יש לו שפע מן השמיים, סגולה לפרנסה. ישפוך שהמים ייגעו בכל חלקי היד, ייגעו בין האצבעות, כן? אני לא יכול להסביר עכשיו את כל הלכות נטילת ידיים, אבל שהנטילה תהיה כדת וכדין, עד לחלק הזה, נטילת ידיים. אחרי זה, שאחרי שנטלתי, לפני שאני מנגב, אני לוקח את הידיים ממול פניי, ומברך, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על נטילת ידיים, מרים קצת הידיים, שאני אומר על נטילת ידיים, מנגב את הידיים, רק אחרי זה מנגב. האשכנזים, חלקם נוהגים לנגב ואחרי זה לברך, אבל רוב האשכנזים והספרדים כולם לא מנגבים. קודם כל מברכים ואחרי זה מנגבים. לא מדברים עד להמוציא, יושבים. עכשיו יש לנו שתי ברכות. יש לנו שתי ברכות. לוקחים את המצה העליונה ואת המצה המרכזית. לחם עוני. העני אין לו פרוסה שלמה. העני מסכן, תמיד מקבל חצאים. בזמנו האנשים היו דופקים בדלת. ומה הם מבקשים? אוכל. אז הגברת שהייתה הופעה בבית של הלחם, הייתה לוקחת חצי לחם, איזה פרוסת לחם, בבקשה אדוני. אז זה נותן לו פרוסה, זה נותן לו עוד פרוסה, זה נותן לו עוד פרוסה, זה מקבל בצל, קצת מים, זהו, מסביע את רעבונו. זה לחם עוני, חצי פרוסה זה לחם עוני. עכשיו יש לנו שתי ברכות שאנחנו מברכים. אחד המוציא לחם מן הארץ, שזה על הלחם שאנחנו אוכלים. ב', אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת מצה. מצוות עשה מהתורה.
מצוות עשה מהתורה, יש הבדל בין מצווה מדרבנן למצווה מהתורה. מה ההבדל בין מצווה מהתורה למצווה מדרבנן? מצווה מדאורייתא זה מצווה שכתובה בתורה, שבורא עולם ציווה את משה רבנו שכל יהודי ויהודיה בעם ישראל יעשו את זה במשך כל ימי חייהם על פני האדמה. וזה הכי מצווה דאורייתא, לאכול כזית מצה בליל הסדר. כל אחד מאיתנו חייב לאכול כזית מצה בליל הסדר. אוקיי? אז זה מצוות עשה מהתורה, על מצות ומרורים יאכלו. גם מרור, אבל מרור היום זה מדרבנן, כי אין לנו קורבן פסח. אבל מצוות אכילת מצה היא מצוות עשה מהתורה. ומצוות צריכות כוונה. ולכן, כשאנחנו אוכלים את המצה, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. ואז אני אוכל את המצה. שימו לב, הבעל הבית צריך לאכול שני כזתות. עורך הסדר אוכל פה שני כזתות. כמה זה כזית, אני כבר אסביר. אבל אני אסביר קודם כל כמה אוכלים. הראשונים מסתפקים, מאיזה מצה אני צריך לאכול את הכזית? מהמצה השלמה או מהמצה החצויה? אין בזה תשובה ברורה, לכן אומרים תאכל משתיהם. אבל מי עושה את זה? רק מי שמברך על המצות. בעל הבית, שעושה מארגן הסדר, הוא צריך לחתוך אחרי שהוא ברך את שתי הברכות. המוציא לכם מן הארץ. אשר קדשנו מצה וציוונו, על אכילת מצה, הוא חותך כזית מהמצה הזאת, וכזית מהמצה החצויה, יש לו שתי כזתות, יושב בהסיבה, מה שאמרנו, כמו הפנגי, ואוכל את שניהם. שאר המסובים, מספיק שאוכלו כזית אחת. אבל, אתם מבינים שעד שהוא יחלק את המצה לכולה, ויגמר הסדר. לכן, מה שאני עושה, אני מכין בסקיות. היום יצא פטנט מדהים. כזתות. כמו מצות קטנות, הבאנו לפה, מצות קטנות, כל מצה מכילה כזית. וכל אחד יש על השולחן שלו כזית, כזית, עגול כזה יושבים, זה ישתבח שמולד. אבל לא כולם הצליחו להשיג את זה. אז מה שאני עושה, זה הבנות שלי שיהיו בריאות, לפני ליל הסדר, ביום שישי, ערב פסח, יושבות ושוקלות מצות לבני הבית. יש לי ברוך השם 20-25 אנשים, כל אחד צריך לפחות 3 כזתות, מי שצריך להכין את המצות, כן? 3 כזתות לכל אחד. אז כל כזית נגיד זה 20 גרם במצה קשה, 30 גרם במצה רכה, כן? אז מכינות בסקיות, אני שם לכל אחד ואחד על השולחן, כבר על הצלחת שלו, את הכזית, את המצה שלו, ככה שאני מברך עכשיו על המצה הגדולה והמצה החצויה, כבר לכל אחד יש את המצות שלו, הם לא צריכים לחכות שאני אחלק להם, הכל מוכן, מוזומן להם על השולחן, ישבה מיד אני מברך, הם עונים אמן, הם יוצאים ידי חובה בברכה שלי, והם יושבים ומסיבים באכילה. אז אני עכשיו, כמו שאמרתי, צריך לאכול שני כזתות, אני חותך מפה חתיכה, יושב ומסב ואוכל את שניהם. לא צריך לאכול שניהם ביחד. יש כאלה מחמירים לאכול את שניהם ביחד. זה גוזמה, זה מסוכן, אנשים יכולים להיחנק מזה. אוכלים כזית ואחרי זה כזית. כמה זה כזית שכל אחד מאיתנו חייב לאכול? התשובה היא כך. כזית, מרן כותב שזה חצי ביצה, שזה בסביבות ה-27 גרם. 27 גרם. 27 גרם זה בנפח. זה כגודל של 27 גרם. קחו ביצה רגילה, נגיד לארג', לא מדיום, ביצה לארג'. כמה הגודל שלה? בערך ככה. בעיניים שלנו אנחנו זוכרים איך נראית ביצה. תחתכו אותה לחצי, זה חצי ביצה. זה גודל של כזית. אני אגיד לכם את זה במשקלים. יש הבדל בין מצה קשה, פריחה, אוורירית, לבין מצה רכה. למשל, זאת היא מצה רכה. ששמים אותה במקפיק, היא מתייבשת. מצה רכה, זה סוג מסוים, אז התימנים הביאו את זה לארץ, הם ידעו איך לעשות את זה, היא מצה רכה. בגלל שהיא כבדה יותר, בזה צריך 35 גרם. 20 גרם במצה קשה, יבשה, 35 גרם במצה רכה. זה בגלל הנפחים, זה חשבונות בהלכה, אז מי שיש לו מצה קשה בבית, רוב בני ישראל יש להם את המצות הקשות, מי שיש לו מצה קשה, אז לוקח 20 גרם. זה קצת קשה יותר ללעיסה, אבל אוכלים פחות במשקל. מי שאוכל מצה רכה, יותר נוח ללעיסה, הרבה יותר נוח. אפשר אפילו לחמם אותה על הפלטה. כן, אם אתה מחמם אותה על הפלטה, זה בכלל יוצא נעים לאכילה. ואז אתה, זה 35 גרם צריך לאכול. זה כזית. אני חוזר. כשאוכלים את הכזתות, הבעל הסעודה, המארגן של הסעודה, זאת אומרת, בעל הבית, שני כזתות, אחד מהעליונה ואחד מהחצויה, ובני הבית, כל אחד ואחד, כזית אחת. סיימנו, ישבנו, לאכול את זה בהסיבה, רבותיי. יש אנשים, אני רואה אותם, יושבים כזה, חצי, מתחילים את האכילה.
מתחילים את האכילה בסיבה, ואחרי זה ישתבח שמו לעד, לאט לאט אם הוא תראה אותו מתיישר. הוא מסיים את הזה כבר, הוא כבר ישר. לא יצאת הידור חובה, תאכל עוד כזה. כמה זמן? כן, 7 דקות. מה? כדאי להגיע ל-20 גרם. גם כן, יוצא, כן. עוד 5 גרם, זה לא... שאלות, שאלות אחרי זה. אני חוזר עוד פעם. בלבלתם אותי כרגיל. הסיבה. מרן השולחן ערוך פוסק, לכל הגברים היקרים, מי שמחשים עצמו כגבר, מרן פוסק שמי שאכל כזית או שתה יין ולא הסב, לא יצא ידי חובה. למה אמרתי גבר? כי נשים יש מקלים. הרב עובדיה כותב שבדיעבד אם... בדיעבד גבר שלא עשה, אישה שלא הסבה יצא ידי חובה, אבל גבר שלא הסב באכילה או בשתייה לא יצא ידי חובה. אז קחו את זה לתשומת לבכם, לאכול בהסיבה. עכשיו יש לנו כורך. מה זה כורך? הלל הזקן אומר את הגמרא, היה כורחן ואוכלם כאחד. כלומר, כורך לוקח את המצא, כן? מצא רכה זה יותר מסתדר עם הכריכה, לוקח את המרור, או לא, יש לנו מרור, מגיד, רוחצן, מוציא מצא, מרור, סליחה, שכחתי, מרור, מרור, מרור. זה המרור שלנו, המרור זה חסה, תודה רבה צדיק, המרור זה חסה, לא תנראה עייפה קצת מסכנה, אבל חסה, לוקחים את החסה, זה לא כזית, זה לא מספיק, צריך 28 גרם, אין פה 28 גרם, פה צריך 28 גרם, בדרך כלל שני קלחים כאלה, אם אני זוכר טוב מהניסיון של שנים, שני קלחים כאלה זה 28 גרם. הנה, נראה לי שבשניים כאלה יש 28 גרם. לוקח אותם, תובד את זה בחרוסת, לכל אלו שאוהבי החרוסת. אסור לטבול את זה הרבה עם חרוסת. כן? תובלים בחרוסת, מנערים, כי אנחנו אמורים להרגיש את טעם המרירות שהיה לאבותינו במצרים. תובלים בחרוסת, מנערים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהקדשנו וצבענו על אכילת מרור. בלי הסיבה, מרור זה לא, יושב, אוכל כל אחד את הכזית שלו, עד 7 דקות יש לנו לאכול את זה. לא יותר משבע דקות, זה המון זמן 7 דקות. 7 דקות אפשר לאכול ארגז של חסות, כן? בן אדם נורמלי, אלא אם כן מסכן אדם שיש לו איזה בעיה רפואית, אבל בן אדם בריא בנפשו, בגופו, עם שיניים טובות, מרביץ דקה אחת והחסה נעלמה. אז זה יש לנו מרור. אחרי זה יש... נשימות עמוקות דרך הבטן, זה עוזר. הניסיון זה עוזר. אמרתי לא לשאול שאלות. עכשיו אני לוקח כורך. מה? בורר. אין בעיה בניור. אני יודע, שמעתי כאלה ששומרים שיש בזה בעיה, אני לא חושב שיש בזה בעיה בניור. אין בעיה בניור. זה לא פסולת, זה לא אוכל, זה טעים לך, זה רק משום המינה. עכשיו אני עושה כורך. מה זה כורך? לוקח עכשיו את המצה, שם בפנים את החסה, לוקח עכשיו את המצה, זה מצה גדולה מדי, לא צריך להגיע לשם, לוקח את החסה, תובל, חרוסת, מנער את החרוסת, זה מעצבן, עד שיש לך חרוסת הטעימה על המצה, לוקחים לך אותה, אין מה לעשות, מנערים את החרוסת. דרך אגב, ראיתי כמה קהילות שעושים חרוסת בכדורים. אני לא יודע אם זה הכי טוב בעולם, כי איך תטבול את החרוסת? החרוסת היא זכר לטית, שאבותינו היו בונים. אם זה בכדורים, זה לא ממש טית, זה יותר פינג פונג יותר, אתה יודע. לכן אפשר, כדאי לעשות את זה רך יותר, שאפשר יהיה לטבול. טובלים, זה ככה אמור לראות ממש. זה מה שנקרא כורך האמיתי. כן? יושבים בהסיבה. צד שמאל, כמו שצריך, רגל על רגל, על הספה, כמו קינג, אוכל, זה הסיבה. כורך, שולחן עורך, השתבח שם עולד. עכשיו הגענו לחלק האהוב על כולם. מה שנקרא, פותחים שולחן, בשר. לא אוכלים, רוב קהילות בני ישראל, לא אוכלים בשר צלי בלילה הזה. חוץ מה... התימנים, גם הטריפוליטאים, אוכלים בשר צלי? באמת? טוב. כן. אני לא יודע, אני שמע את זה חדש לי. התימנים אני יודע שאוכלים בשר צלי. נהגו בני ישראל שלא לאכול בשר צלי בלילה הזה. למה? שלא יתבלבלו בקורבן פסח. מי שמקריב קורבן פסח, אנחנו שנים מתחננים לבורא עולם שיחזיר לנו עטרה ליושנה, שיבנה בית המקדש, שאנחנו נוכל להקריב קורבן פסח. בעזרת השם, אם יבנה בית המקדש היום בלילה, אנחנו מחר, כל עם ישראל, ללא יוצא מן הכלל, נוסעים לירושלים, שיירות, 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 ויהיה נס, אל תדאגו. אני אומר, איך יהיה מקום? אל תדאג. מכל העולם, מטוסים, משתבח שמולד, נוסעים,
ומקריבים במקום הקטן הזה. בהר הבית מקריבים קורבן פסח. ויש יש בעם ישראל במשך השנים אנשים שאתה יודע, כל כך התאבו ועשו קורבן פסח. מי שמקריב קורבן פסח לא בבית המקדש, קרת. זה עונש חמור מאוד. פחדו חכמים שאם עכשיו אחד, הרי בזמנם כבש על האש, זה היה דברים, אתה יודע, כל יום מנגל, כל אחד בונה בית, שוחד כבש. אשתו זה, שוחד כבש, זה, שוחד כבש. כל פעם זקן הכבש, נופסים אותו, מתלבשים עליו. אז אם עכשיו יראו אותנו עושים על האש כבש, יגידו, אופה, קורבן פסח, בוא נקריב קורבנות, יכול לבוא בלבול. לכן נהגו ברוב תפוצות ישראל, כמו שאמרתי, אשכנזים וספרדים, חוץ מהתימנים, שנהגו לא לאכול צלי בלילה הזה. מה זה צלי? בתנור, על האש, בלי רוטב. גם עוף? אבל, גם עוף, כן. אבל דבר שאתה עושה במרק, לכן בלילה הזה אוכלים את כל סוגי התבשילים, אנשים משתבח שמו לעד, כל כך הרבה תבשילים טעימים וטובים, כי יד השם הטובה עליהם. לא לאכול יותר מדי. אני יודע שזה, מחכים, חיכנו לזה כל כך הרבה, יש תבשילים של פסח מיוחדים, עם מצות וכל מיני תבלינים וכל מיני דברים טובים, אבל לא לאכול יותר מדי. למה לא לאכול יותר מדי? יש לנו עוד כזית אחת לאכול, שזה בסוף הסעודה, אפיקומן, ואסור לאכול אכילה גסה. אם אתה תאכל את האפיקומן, כשאתה מלא, לא תקיים את המצווה. זה גם לא מכובד. כשאתה תבוא לאכול מצה, ואתה כבר כולך מפוצץ מהאוכל. לכן נשמור קצת מקום, אבל מה? אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. אחרי האפיקומן אסור לאכול קינוחים. רוצים שתלך לישון עם הטעם של המצה בפה. הקינוחים, ובדרך כלל, כל אחד, כל עדה והקינוחים שלה, אז לכן את הקינוחים מביאים לפני אפיקומן. פיצוחים, מי שאוכל פיצוחים בפסח, מלבי, כל הדברים הטעימים שאנשים עושות, כל הדברים האלה אוכלים לפני אפיקומן. כלומר, שולחן עורך, יושבים ואוכלים, משתבח שמולד נהנים, אבל חייבים להשאיר קצת מקום, וזה כמובן אחרי שאכלנו כבר את כל המטעמים הטובים וכל הקינוחים. נשאר לנו עכשיו אפיקומן. אפיקומן זה עוד כזית אחד, זכר לקורבן פסח. אנחנו יושבים, כל אחד מקבל כזית. יש מחמירים שני כזתות, כל אחד לפי היכולות שלו. כל אחד מקבל כזית. אתם זוכרים כמה זה כזית? כזית אמרתי, במצה קשה 20 גרם, במצה רכה 35 גרם. כן, 35 גרם, זה עולה עם השעות. 35 גרם במצה רכה. זה פחות או יותר, אני נותן שיעורים, בגלל ששומעים הרבה אנשים, אני פחות או יותר. מי שקצת קשה לו אפשר להוריד בשיעורים, אבל לכתחילה אלו השיעורים הנכונים. 20, כמו שאמרתי, 20 גרם במצה קשה, 35 גרם במצה רכה. עוד פעם, יושבים ואוכלים בהסיבה. מי שיכול לאכול שני כזתות, אני משתדל לאכול שני כזתות, תבוא עליו ברכת השם. מי שהשיניים שלו טובות, מצא גם, אני אומר לכם את האמת, חשוב מאוד למצוא מצות טובות. יש מצות שחותכות לך את כל החניכיים. אתה מתחיל לאכול את הכזית הראשון, אתה מתחרט על הרגע הזה שיצאת במצרים. אתה אומר, חבל שיצא, היינו נשארים שם כבר עם כל המצות האלה. איזה מצות, חותלות אחת החניכיים. ומי שיש לו שיניים כאלה קצת לא חזקות, פתאום כל הפרוטזות מתחילות לרקוד לו שם. תמצא לך, אני ברוך השם מצאתי יהודי שמכין מצות בערב פסח אחרי חצות, זה הכי מודר שיש. מצות באמת נעימות, נוחות, אכילה, אני מרגיש באמת שאני אוכל. ואני בא לאכול שני כזתות, ואני מקיים את המצווה כדת וכדין. והסיבה, כמו שאמרתי על צד שמאל, יושבים, אוכלים את האפיקומן, מסיימים את האפיקומן, וכמובן מברכים ברכת המזון. ברכת המזון, רבותיי היקרים, במיוחד בליל הסדר, צריך להיות בכוונה גדולה. זה לילה גדול. הקדוש ברוך הוא יורד עם מלאכי השרת, ורואה את עם ישראל בתפארתו, כולנו ביחד. 90% מעם ישראל יושבים בליל הסדר. כל העולם כולו, בכל העולם כולו, עם ישראל מאוחד. אפילו הבנתי באודו, אנשים שמטיילים שם, אתה יודע, סטלנים, כל היום זה, ומגיע עכשיו בליל הסדר, בגיעים כולם, יושבים, משתבח שמו לעד בבית חב"ד, יושבים, עושים ליל הסדר ביחד. זה ייחוד יפה. בורא עולם יורד עם אברהם, יצחק ויעקב, ואומר להם, אשריכם שאלו יצאו מחלציכם. שהילדים הטהורים האלה, שהבנים האלה שלכם, זה לילה קדוש מאוד, זה לילה של אור, אור אינסוף יורד לעולם. כדאי מאוד בלילה הזה לעשות את זה כמו שצריך, בשמחה, לא לכעוס חס ושלום. אני יודע שעברנו שבועיים או חודש קשים עם הניקיונות. לא שווה שום דבר, לא שווה כלום. פשוט להיות רגועים. מי שלא, שיוסיף לו עוד קצת בכוסות של היין, שיוסיף כך אלכוהול, או איזה ערק קטן בין לבין, להרגיע. ערק יש קשר לפסח. להרגיע לו קצת את העצבים הרופפים. כמובן, שכחתי להזכיר, יש עוד כמה כוסות בדרך. יש לנו כוס שנייה באמצע, בגאל ישראל לפני מוציא מצה, ויש לנו בברכת המזון. אחרי שאכלתי את האפיקומן,
אסור לאכול יותר דברים טעימים. הרב עובדיה מקל, מי שרוצה לשתות כוס קפה או כוס תה, אפשר להקל. אבל יותר מזה לא. כלומר, לאכול עכשיו גלידות למיניהם, כל מיני דברים כאלה כבר אסור. צריך לאכול רק את מה, מה שנקרא כוס תה, כל שתייה וזהו. מסיימים את האפיקומן, לפני 12:40 בלילה צריך לסיים את האפיקומן, לוקחים את הכוס, כל בני הבית מחזיקים את הכוס בחזרה, ברכת המזון על הכוס. כן? עושים זימון, אם יש שלושה יהודים, עושים זימון, אבלן ונבריך למלכה להקדישה, ברוך, ברוך שאכלנו משלו טובו חיינו, מחזיקים את הכוס ביד, טפח ככה גבוהה, ברכת המזון בכוונה. ברכת המזון בכוונה, זה סגולה לפרנסה. כלומר, כמה שתברך את בורא עולם ותגיד לו יותר תודה רבה יפה על הלחם שאכלת, יהיה לך בעזרת השם הרבה הרבה ג'ובות ובקלות, בעברות בנקאיות שתבח שם מולד, בלי הרבה עבודה ובלי הרבה בלגן. ברכת המזון, בסוף ברכת המזון, בעל הבית מברך, ברוך אתה השם על כל מלך העולם, בורא פרי הגפן, יושבים בהסיבה ושותים, כמו שאמרתי, 86 גרם רביעית, מי שלא יכול, 50 גרם. פחות מזה, לא יעשה ידי חובה. כמובן, ילדים קטנים, לא חייבים לתת להם לשתות שש ומסכן הילד בקושי איזה. זה רק לחינוך, שיתרגל בזה. כמה שישתה, ישתה, זה בסדר. אחרי זה, צפון ברך, הלל נרצה. אומרים הלל, אחים יקרים, תדעו לכם שאחד מסודות הבריאה זה אדם שיודע להגיד תודה. אדם שנתת לו פעם צדקה, ותבדקו את זה, ואמר לך תודה רבה, שהשם ייתן לך, ויברך אותך, ויברך אותך. בפעם הבאה שתראה אותו, יהיה לך רצון אז להוציא עוד פעם מהכיס ולתת לו. למה? הוא ידע להגיד תודה. אישה לפעמים שתהיה בריאה, יכולה לגרום לבעלה, אפילו אם יש לבעל ברזל. זה ישתבח רק בהרדמה כללית אפשר להוציא ממנו כסף. הוא לא יודע להוציא כסף. יש לה אפשרות לשכנע אותו להוציא כסף. תודה. תגידי תודה בלי הפסקה. לא משנה איזה ידע הוא, רק תגידי לו תודה. תודה, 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 תודה. הוא פתאום, תודה, הוא התעלה על עצמו והוא פתאום משחרר, פשוט הוא קונה. עד שהוא יתעורר, אחרי זה יהיה מאוחר, אבל בינתיים הוא קונה. להגיד תודה, זה כוח חזק מאוד. אותו דבר גבר לאישה. אתה רוצה שאשתך תיתן לך כבוד, תכבד אותך, תגיד לה תודה כמו בן אדם. אפילו בן לאבא, לא משנה. אנחנו לקדוש ברוך הוא הלל, אנחנו משבחים בברכה את הקדוש ברוך הוא, ומודים לו, בורא עולם, תודה רבה לך אבא שבשמיים. על כל הניסים והנפלאות שעשית לנו. אני אומר לכם, אחים יקרים שלי ואהובים שלי, תדעו לכם, אנחנו חיים בארץ ישראל היום. אנחנו רגילים לזה, כי אנחנו מלומדים בניסים. אנחנו עכשיו ברגע נתון זה, יושבים פה מיליארד מוסלמים מסביבנו. אנחנו שוכחים את זה. מצרים, שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, 70 מיליון מצרים יש. 80 מיליון. לבנון, סוריה, הרשעים האלה מאיראן, כמה? רק באיראן יש איזה 30-40 מיליון, לא? אם לא יותר. 80 מיליון באיראן? מזל. טוב שקשה להם ללחוץ על הטילים, כל טיל זה כמה אלפי דולרים, קשה להם ללחוץ. יש לך את הירדן מפה, אתם יודעים כמה מחבלים ושונאים יש מסביבנו רק פה. עכשיו, אתה חושב שזה נגמר? ממש לא. סע לאירופה, אחי. רובם ככולם, בתוך תוכם, שונאים יהודים. שונאים יהודים, בשואה טבחו ביהודים, אף אחד לא נקף אצבע. נקף אצבע. כאילו, כמה קילומטרים ממך שורפים יהודים, לא מעניין אותם. מי שומר עלינו? מי שומר עלינו שהם יקומו נגדנו? קדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. כשאתם אומרים הלל בליל הסדר, זה לא רק על הגאולות, זה על כל רגע ורגע שעם ישראל חי וקיים. שהקדוש ברוך הוא מקפיא להם את המוח, שלא לא יבואו להם רעיונות לפגוע בנו חס ושלום. הקדוש, והיא שעמדה לאבותינו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה לכל דור ודור. אדם חכם זה אדם שלומד היסטוריה. כי אם אתה רוצה לדעת מה יהיה מחר, תסתכל בהיסטוריה, זה כבר בטח קרה פעם. קמו עלינו, בכל דור ודור. יש את הרודן או את הרשע ששונא אותנו ומכפיש אותנו ורוצה להשמיד אותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. לכן אנחנו אומרים הלל. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהביאנו עד הלום. אנחנו מתפללים ומתחננים אליו שישמור את כוחות צבא הגנה לישראל, את השוטרים, את כל האנשים שנמצאים עכשיו. לפעמים, אתה יודע, מבקשים לי לעשות סרטון. איזה יסמניק אחד נמצא בלבנון או במצרים, אני עוצר את הכל, אומר לו, עכשיו אני כמה שאתה רוצה עושה לו סרטון. זה הכרת הטוב שלי אליו. הם יושבים עכשיו שאנחנו פה יושבים בליל הסדר בבית, ישתבח שמו לעד. הם שיהיו בריאים, השם ישמרם וחיים. נמצאים שם
במקומות, אתה יודע, מסכלים, אפילו יש כאלה שהם שומרים על חמאסניקים בכלא. אנחנו יושבים בליל הסדר במשפחה, והיהודי המתוק הזה יושב עם החמאסניקים. אנחנו מודים לבורא עולם, וגם מודים להם כמובן, על המסירות נפש. אז זה בהלל של הסוף הזה, הלל נרצה, יש נוהגים לומר אחת גדיה, יש נוהגים להגיד שיר השירים אחרי ליל הסדר. מרן כותב, בליל הסדר לא הולכים לישון, אלא נרדמים מתוך קריאת ההגדה, מסיפור יציאת מצרים. כל רגע ורגע שאתה מספר בסיור סיפור יציאת מצרים, מכת הרוב, מכת הרבה, מכת זה, הכי חשוב זה האמונה פה. אז תשימו לב, מכת קינים למשל, כן? קינים, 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 קינים. זה יש לו קינים, המצרים מלא בקינים, היהודי קינה אחת לא הייתה לו. מה אתה רואה? שגם קינה, יש לה הוראה מגבוה, איפה את הולכת לפה ואת הולכת לשם. דם, שזה שותה מקש אחד יוצא לו מים, זה שותה מקש אחד מאותו כוס יוצא לו דם. אתה מרגיש טעים לך, סימן, יצא כוס תה טעים, אלוקים החליט שיהיה לך טעים. אתה תעשה אותו 1,000 פעמים, לא צריך אותו טעם. למה? ככה אלוקים החליט. מחדירים את האמונה בלילה הזה, במיוחד לילדים שלנו שיהיו בריאים, לכל אחינו בית ישראל, והשם יתברך בעזרת השם יזכה אותנו לגאולה שלמה. אני חייב לסיים בדבר אחד. קימץ איתך בארץ מצרים מראינו נפלאות, כך אומר הנביא. קימץ איתך בארץ מצרים מראינו נפלאות. אני יודע שזה נשמע לכם מזוי, אבל אנחנו בעזרת השם נראה בגאולה השלמה. ואותם ניסים שקרו בארץ מצרים. אני מאמין באמונה שלמה, כלומר אם תראה לי עכשיו את הר הזיתים נבקע לשתיים, כמו שכתוב בנביא, אני לא מתרגש לשנייה. כי בבת שלי, אבא, אבא, כאילו אני מתאר לעצמי עכשיו, תגיד, הגאולה מתחילה. ביום ההוא יבקע הר הזיתים לשניים, ויתחילו לכל מיני דברים, דברים טובים בעזרת השם, והבת שלי אומרת, אבא, אבא, בחדשות תורים את הר הזיתים נבקע לשתיים, ובית המקדש יורד, אמר, יופי, שתבח שם מולד קדימה, תדליק את האוטונוסים. ברור לי שיהיה את זה. כי אימץ אתך בארץ מצרים, הרינו נפלאות. אותם ניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לאבותינו במצרים, אני מאמין שהוא עושה לנו את זה כבר הרבה שנים. בכל מלחמה, ניסי ניסים, ניסי ניסים, משתבח בצוק איתן, בעופרת בצוקה, במה שהיה בצפון, וחיילים מספרים שיהיו בריאים, פתאום איזה סבתא כזו, אמא רחל באה אליהם ואומרת להם דברים. אבל יהיה ניסים גלויים, וזה בחודש ניסן. חודש ניסן זה חודש של גאולה, חודש של גאולה אמיתית. גאולה לא רק כללית, גאולה פרטית. למי שיש משברים, למי שיש דיכאונות חס ושלום, גרושים, גרושות, אנשים שעוד לא התחתנו, שנמצרים, מה שנקרא, בעבדות, הוא עבד, הוא מסכן, אומרת הגמרא, בניסן נגאלו, ובניסן עתידים להיגאל. כלומר, זה חודש של גאולה פרטית. חודש של גאולה פרטית. צריך הרבה להתפלל לקדוש ברוך הוא. הרבה שמחה בלב. אסור לרגע, אפילו יש כאלו לא עולים לבית העלמין בחודש ניסן, שלא תהיה רגע אחד של עצבות על הפנים. הבנתם? כי הקדוש ברוך הוא מושיט יד לכל אחד ואחד. הוא רק אומר לך, בני, תשיט לי בחזרה. תשיט לי בחזרה. אז אני אתן רק משהו אחד. גאולה תבוא רק שאיננו אהבה בינינו. אהבה בינינו מתחילה ונגמרת. אתה יודעים איפה מתחילה ונגמרת? אני ראיתי את זה, אני חוקר את זה במשך שנים. למי שטוב בחיים, אין לו אויבים. למי שרע בחיים, אדם מריר, רע לו בחיים. הוא שונא את כולם, הוא כועס על כולם. אחי יקר שלי, תסתכל כמה טוב יש לך. תסתכל כמה טוב יש לך, ויהיה לך אהבה לכולם. אני הקטן מאחל לכם פסח כשר ושמח.